כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אם אנחנו לא נצביע לקדוש ברוך הוא. אני אומר לכם, רבותיי, הבחירות האלה זה כבר לבחור בהשם, לבחור בתורה. זה כבר לא פעם, תשמע, ייתנו כסף לישיבות, לא ייתנו, שגם זה נורא והיום. כל החזקת התורה זה בא משם. אבל תדע לך, הסכנות שהם היום, פעם הם היו מסתירים את, מה, את, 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 את זממם. היום אומרים את זה בראש גלי. אנחנו הולכים למחור כל חלקה הטובה בתורה. לא יהיה כאן כלום. רבותיי אמרו, שמה שאז היה כשלפיד עלה, זה אפילו לא פרומו למה שהם חושבים לעשות עכשיו. אתם לא מבינים, אנשים לא מבינים את הסכנה. מי שלא מצביע הוא פושע. תדעו לכם, מי שלא מצביע הוא פושע. אתה רואה את התורה קורסת ואתה אומר, זוב, זוב, אני לא מתערב, אני לא מתערב, אני יוצא עם אשתי והילדים טייל, יש לי יום חופש, עזבו אותי. יגיד לך, הקדוש ברוך הוא, אתה תבוא בראש השנה, תגיד לו, ריבונו של עולם, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. אני המלך שלך? אני המלך שלך, תתבייש לך. ראית את התורה שלי נופלת, נלחמים בי. יש ליינים, ליינים, עומדים שם, ואתה נותן להם כוח. מי שלא מצביע נותן כוח לצד השני. אתה תדע. רבותיי, אני אומר לכם, אני בן אדם שלא עושה חשבון לכלום. לי כואב הלב. לי הכי כואב בעולם זה שאנשים מסוגלים להגיד זה פוליטיקה. הרב עובדיה עסק בפוליטיקה? הרב שלום כהן זקן, רבותיי, אתם תראו אותו, אתם תפקו שהוא הולך. כל צעד עולה לו בכאבים, הוא עולה מדרגות והוא עובר מקומות מקומות לשכנע אנשים. בן אדם הזה, אתם יודעים איזה מתמיד הוא, הרב שלום כהן הוא... והוא הולך לשכנע אנשים להצביע ש"ס, כי הוא יודע מה הסכנה. הרב בעדני, יהודי חלש, עובר וכל גדולי הדור, כולם. הרב הסטייפלר הולך לשכנע. סליחה, הרבי חיים, שם ישמור אותו. אתה מספר לי על פוליטיקה, יש דבר כזה, פוליטיקה? אם זה היה פוליטיקה, באמת כמו שאתה אומר, גדולי דור לא מתעסקים בזה, בדתיים לא מצביעים בכלל. אבל יש פה מלחמת חורמה, תבינו על מה אני מדבר. יש פה מלחמת חורמה, רוצים למחוק בר מינן, להשכיח תורה מישראל. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. מתבטלים לקדוש ברוך הוא, מצביעים ש"ס. מתבטלים לתורה, מצביעים ש"ס. כן, היום הרב דיבר פוליטיקה. מי שידבר ככה הוא פושע. מי שמדבר ככה הוא פושע. הדבר האחרון שמעניין אותנו זה הדברים האלה. אם אני הייתי פוליטיקאי, הייתי אומר לכם, תשמע, בוא נעשה חשבון. זה נותן לי זה, וזה נותן לי זה. אני רוצה לגלות לכם יותר מזה. פשוט בעולם. גם אם ש"ס היום יבואו ויגידו לי ככה, ואני אומר לכם את זה ליד ארון קודש בהחלטיות, שתבינו עד כמה אני אמיתי, ואני אומר לכם את זה בהחלטיות. אני לא יודע לשקר בדברים האלה. אני שם יד על ארון קודש ואומר לכם, גם אם ש"ס יבואו לי היום ויגידו לי, תשמע, אתה מחוק אצלנו, אתה לא מקבל כסף, לא עוזרים לך, לא רואים אותך, לא... אני אלך ואני אפיץ בכל העולם, רבותיי, חייבים להצביע רק ש"ס. מה הם עשו בשבילי? אני אגיד להם, שבואו לשטוף לך את הבית. מה זה מה הם עשו? אני אגיד להם, שבואו יצבו לך את הבית. מה אתה רוצה? אתה רוצה מדרגות מזהב? מה אתה רוצה? מה זה שטויות האלה, מה הם עשו בשבילי? הם באים לעשות בשביל תורה, נשמה. הם באים לעשות תורה. וחוץ מזה, מי הוריד לך את המחורים של תחבורה הציבורית? ש"ס. מי דאג לשכבות החלשות? ש"ס. מי דואג, רבותיי, אם תסתכלו, אפילו ערבים, מלא ערבים מצביעים ש"ס, אומרים, יש מישהו שדואג לנו, זה הלאה. תדעו לכם, הם דואגים לכולם, כי זה דרך של תורה. זה לא איזה ליצנים שבאים, והם לא יודעים מה זה חברתיות. אתם יודעים, אתם יודעים במה הם דוגלים, כל אלה? כל אלה דוגלים, רבותיי, בתעבוד, יהיה לך כסף. אין לי דוג לשכבות החלשות. זה התורה שלהם, זה המשנה שלהם. מי דואג לחלשים? מאיפה? מאיפה מקבלים? זה רק מתורה. אתם זוכרים שנתניהו שלנו, מר ביבי. אתם יודעים מה זה ביבי בפרסית? זה סבתא. בסדר, אין לנו ברירה אחרת. אז יש לנו ביבי, אין מה לעשות, אנחנו לוקחים אותו. מי שמצביע ש"ס דרך אגב מקבל את ביבי ואת ש"ס ביחד. יש מישהו שישמור עליו, שילך בדרך נכונה, בדרך התורה. אנשים אומרים, שמע, אני ימני. ומה אנחנו? למה ספרדי ראית פעם שמאלני? מה אנחנו? אנחנו כולנו ימנים. ואנחנו הולכים עם ביבי. ודרך אגב, אני אגלה לכם סוד, יש הרבה לא יודעים את זה. תדעו לכם, אף אחד לא רואה בעיניים. אנחנו, יש לנו מצפון, ערכים, יש לנו כאילו על מה ללכת. הרב אריה דרעי סיפר, וזה יצא גם לתקשורת, וכולם יודעים שזה אמת, כי הוא לא יכול להוציא את זה חוצה. באו אליו, אמרו לו, תשמע, מה ליברמן רוצה להפיל את הממשלה? עכשיו נלך עוד פעם לבחירות, לא חבל כל אחד על המנדטים שלו? בוא, נלך לנשיא ונגיד לו ששלח את ביבי הביתה, אנחנו ניקח את ההוא השני, הגנץ הזה, וניתן בו אמון, ויאללה, נעלה אותו. זה עמד על, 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 על הרב אריה דרעי, אם הוא אומר כן, זה הולך. כולם רצו. מתוך הליכוד, רבותיי, באו לביבי מפה. מי עמד לטובתו? אמר להם, חבר'ה, אין כזה מצב בעולם. אני יודע שאני יכול להרוויח מזה, אין מצב. הבטחתי לבוחרים שלי ביבי, אני לא הולך עם אף אחד.
בחירות עוד פעם. אתם הבנתם מה זה נאמנות? אבל ביבי לא נאמן. ביבי כשיראה פרצה, הוא יזרוק את כל הדתיים כמו שעשה עם לפיד, והוא ייקח אותם, וישאיר אותנו בחוץ. הוא לא רואה אף אחד בעיניים. ביבי רואה ביבי. זה מה שהוא רואה, הוא רואה את עצמו. הוא לא רואה אף אחד. מה יש לו איזה יראת שמיים? מה יש לו? אין לו כלום. אז כל אחד צריך להבין מה הולך כאן. יש פה אנשים נאמנים שמחזיקים אותו ואומרים, כן, אתה תהיה ואנחנו איתך ואתה תשמור על התורה, אנחנו נשמור לך על זה, הכל בסדר. הכל בסדר. אז כל אחד מאיתנו צריך להבין, רבותיי. תורה בסכנה. תורה בסכנה. ספר תורה הולך ליפול. יש מישהו שפה שלא יריץ, ירוץ להרים אותו? עזוב, אני לא מתעסק בדברים האלה. ספר תורה הולך ליפול. ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת, אומר המדרש. וכי יש תורה נופלת? מה זה לא יקים? לא יקים זה לעג להרים. אומר המדרש, כן, יש מצב שהתורה הולכת ליפול. אתה צריך לבוא לתת יד להרים. הנה פה המציאות שלנו. אז מה, אתה תישן בעמידה? תגיד, ידינו לא שפכו את הדם הזה. אני יכול להגיד לו, אחי, אתה שפכת את הדם הזה. אתה יכולת להצביע ולתת כוח, ואתה הלכת הביתה. הלכת לעשות מנגל באותו יום. אתה לא מתבייש?